תיבה מזמרת, מה טיבה ובמה כוחה, בשעה שפותחים אותה לו רק סרט, כל זמר עולה מתוכה, כי חבוי בתוכה מנגנון זעיר, הנאור בסוף המכסה על ציר, ובכוחו מתחילה לזמר ולנגן היא, אכן כשמה כן היא. שלום, בוקר טוב, והרבה יותר חשוב מבוקר טוב, חג שמח. כי היום אתם בוודאי כבר יודעים... פסח! בדיוק ככה. היום פסח, וכבר הכל נקי. ואין פירורי לחם ופיתות בפינות של השטיח. ובסופרמרקטים כיסו כבר חצי מהמדפים. והאופים סוף סוף בחופשה ויכולים לישון עד מאוחר. איזה כיף לאופים שהם יכולים לישון עד מאוחר, אבל איזה עצוב לנו, כי אני הכי אוהבת עוגיות עם חמאה. ואני הכי אוהבת מצות. כן, כל השנה אני מתגעגעת למצות וחולמת על מצה עם חמאה ומלח. מה? איזה מוזרת. מצות זה כמו קרטונים חורים. אני ממש אוהבת. טאטה, אולי תספרי לנו איך עושים פסח אצל מכשפות? פסח אצל מכשפות? השתגעת? פסח אצל מכשפות? מה, שאנחנו ננקה ונסדר? מה, אין לנו מה לעשות עם עצמנו בחיים? אתן לא מציינות את יציאת מצרים ואת ההשתחררות מעבדות לחירות? אני לא יודעת על מה את מדברת, אבל אנחנו כן, מחביאות אפיקומן. אנחנו קוראים לזה אפיקומן, אבל בעצם זה הצפרדע שאנחנו הכי אוהבות. הצפרדע? כן, נניח השנה, דודה שלי תחביא את לילי, שהיא כזאת ירקונית וחמודונת פשוט כזה רבט. ומי שתמצא אותה תזכה לישון איתה בלילה. עם הצפרדע? זה הפרס שלכם. נכון, מעולה. שנה שעברה לא מצאתי, אבל השנה אני בטוח אמצא אותה, כי אני יודעת מה היא אוהבת לאכול ואיך היא נשמעת כשהיא בשקט. ואת לוחשת לה וקוראת לה, ובסוף כשאת מנשקת אותה היא הופכת לנסיך יפה תואר. אי אפשר לספר לך כלום. חבל, זה דווקא התחיל להיות מעניין. אז, את יודעת מה? מה? בואי נשחק בלדמיין. בואי נדמיין מה כל הילדים ששומעים אותנו עושים עכשיו. בטח הבתים שלהם כבר מוכנים לפסח. ובטח הם כבר יודעים מה הם ילבשו בערב. את כבר יודעת מה תלבשי הערב? טוב ששאלת. אני אלבש שמלה ירוקה קצרה וגרביונים עם פסים של סגול וכתום, ודודה שלי תעשה לי 15 קוקיות בשיער, וכל גומיה תהיה בצבע אחר, בוורוד ובכסף ובשחור וכל מיני צבעים. ומה, את לובשת שוב את הבגדים המכוערים שלך? כן, כנראה. אני אלבש חצאית לבנה וחולצה כתומה עם פרחים צבעוניים. נו, זה דווקא נחמד, זה מתאים לאביב. אולי נבקש מהילדים לצייר אותי? ילדים, אין לי מצלמה, אולי תציירו אותי ותשלחו לי. אתם גם יכולים להמציא לי כל מיני בגדים. למשל, אתם יכולים לצייר אותי עם סמלת נשף ורודה, עם כתר כסף ועם מטוטט תכלת. האמת, רעיון לא רע, ילדים. אולי תציירו את עצמכם בדיוק עכשיו, כמו שאתם יושבים עכשיו. מה בדיוק אתם עושים? אולי שם איזה ילד שקוראים לו זיו, והוא בדיוק נוסע עם ההורים שלו במכונית לטיול. ואולי יש ילדה שקוראים לה מיכאלה, והיא יושבת בבית על הספה, אוכלת קורנפלקס עם חלב ומקשיבה לתוכנית. אנחנו סקרניות מה אתם עושים. אז תציירו, שנוכל גם אנחנו לראות אתכם. אז אם אתם רוצים, הכתובת שלנו היא גלי צהל, רחוב יהודה הימית 23, יפו. תשלחו לנו ציורים. יותר עדיף שתשלחו ציורים שלי, כי כמו שכבר אמרתי, אני זקוקה לציורים שלי. תודה רבה, זאת טאטה אגב. תציירו מה שאתם רוצים, אבל לפני זה תגידו, בעצם אל תגידו, זה פסח. תשירו. שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. מה השתנה בלילה הזה? מכל הלילות. פסח בא, איזה כיף פסח בא. שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. איך יודעים שבא אביב? מסתכלים סביב, ואם רואים המנדיים חרוצות נוסעות צלים, ואם רואים שנעלמו המילים, ואם שומעים שמחה רבה, אביב הגיע פסח בא. די, דיינו,
די דיינו. אני אוהבת בפסח את האפיקומן, והשיר שאני רוצה לשיר זה אם רואים שבאביב, אז רואים שבאביב. עבדים היינו, אתה בני חורים. שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. אחד אני יודע, אחד אלוהינו, וכדומה. די דיינו. מה? די. סליחה, צודקת, נסחפתי. אפשר להציע לך איזו מצה קטנה, טאטה? אמרתי לך כבר מה דעתי על מצות, שזה קרטון. בכלל, זה לא מוזר בעינייך שאוכלים כל מיני דברים ממש משונים רק פעם אחת בשנה. בשביל מה? תשמעי, יש המון דברים לא לגמרי ברורים כשחוגגים חגים, או בכלל בכל מיני מנהגים ישנים יחסית. למשל, את יודעת, ביום כיפור נוהגים ללכת לים ולהפוך את הכיסים פנימה החוצה. עושים את זה כדי לרוקן אותם מחטאים. מנהג. או שנהוג לדפוק על עץ כל פעם שאומרים משהו רע, כדי להרחיק את עין הרע שלא תתקרב. בפסח יש הרבה מנהגים כאלה שלא תמיד זוכרים למה בדיוק הם נועדו, ונחמד לפעמים להמציא להם קצת משמעויות אחרות ככה בצחוק. ולכן, בדיוק בשביל זה, הזמנו היום את עידן לאונר, שהוא בן 11, שיעזור לנו להמציא קצת המצאות. שלום עידן. שלום. אז בתור התחלה אני אשאל אותך את השאלה הקלאסית, שכולם מתחבטים בה, ולא יודעים למה אנחנו צריכים לסבול כל כך הרבה זמן. למה אוכלים מצות? בגלל שנגמר הלחם בחנות. הסיפור הולך ככה. יום אחד יוחנה'לה קמה בבוקר, ואמא שלה ביקשה ממנה ללכת להביא לחם מהארגז במכולת. יוחנה'לה לקחה סל והלכה למכולת. כשהיא הגיעה לארגז של הלחם, היא ראתה שנגמר כל הלחם. מה היה הכי קשה ליהודים בלעזוב את מצרים, כשהם היו צריכים לעזוב? ליהודים היה במלון ג'קוזי. הם לא רצו לעזוב אותו, כי זה היה להם נעים כל יום ללכת ולהשתכשך בג'קוזי. איזה 10 מכות אתה היית בוחר אם היית יכול עכשיו להפיל פה מכות על ארץ ישראל או על מצרים, מה שתרצה? במקום דם הייתי עושה דץ. הייתי מפיל את משה דץ, כולם היו בורחים. שחיף במקום שכין. כולם היו רזים והיו מתים מרעב. דבק במקום דבק. כולם היו נדבקים ולא היו יכולים לזוז. מכת שיעור היסטוריה, כולם היו נרדמים. איזה חלק בהגדה אתה הכי אוהב? את החלק שמתעוררים ואוכלים. אם אתה היית יכול לעשות סדר משלך, שאתה היית בוחר איך הוא ייראה, מה היה קורה שם? בלי הגדה, שיקבלו הרבה יותר פרסים באפיקומן. לסיום, אנחנו הולכים לשיר כאן כמה קושיות מוזרות במקצת, וילדים בבית, תנסו לחפש את ההבדלים. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מכל הלילות. שבכל הלילות אנו אוכלים עם סכין ומזלג, עם סכין ומזלג. הלילה הזה עם מקלות צינים. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מכל הלילות. שבכל הלילות אנו אוכלים, הלילה אנחנו ישנים. הלילה אנחנו ישנים. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מכל הלילות. ובכל הלילות אנו שרים, עכשיו אנחנו הולכים. אנחנו מזייפים. רגע, אבל אני חושבת שצריך לעשות רק 3 קושיות, כי בדרך כלל יש 4, וזה סדר משונה היום. את צודקת, טאטה. נשמור את הרביעית בסוד. עידן לאונר, תודה רבה. בבקשה. שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא. תפרו
תפרו, תפרו לי בגדי עם כיסים, מילאו, מילאו, מילאו כיסאי באגוזים, שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בשמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בשאול אשאל, שאול אשאל, 4 קושיות שעתו אשתה, שתו אשתה 4 כוסות, שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בשמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בה, וחוס גדולה, וחוס גדולה, אמי תביא לאליהו, לאליהו הנביא, שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בשמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח בה. ילדים, תחשבו, בעצם תדמיינו. הערב כל המדינה שלנו, כל משפחה יהודית במדינה, תחגוג את ליל הסדר. קצת יותר מאוחר, המון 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 אנשים ייכנסו למכוניות שלהם. כולם יהיו לבושים יפה ומבוסמים ונקיים, ויתקעו ביחד בפקקים בדרך לארוחת החג. וקצת אחרי, מדינה שלמה תשב ותקרא בהגדה. כל אחד בנוסח שלו, באופן שהוא אוהב לשיר, עם המאכלים המיוחדים שמשפחתו אוהבת, וכולם, כולם, כולם, כולם יחגגו את ליל הסדר. יותר מ1,000,000 משפחות סביב שולחנות החג. ויותר מזה, תנסו לדמיין ולראות איך בכל העולם, כל היהודים, כולם, חוגגים היום. ולכן גם אנחנו ביקשנו, לא מכולם אמנם, אבל מ4 ילדים, לספר לנו על ארוחות החג שלהם. אז עכשיו נשמע קצת על איך המשפחה של נועם חוגגת. שלום, קוראים לי נועם, אני בכיתה ג' ואני רציתי לספר לכם על הליל סדר, ואני עושה את הליל סדר אצל דודה שלי במצובה, ואנחנו קוראים אגדה מיוחדת של הקיבוץ, שיש בה הרבה דברים שקשורים לקיבוץ וכל מיני שירים של הקיבוץ. אנחנו הולכים לשיר את השיר עבדים היינו, עבדים, שזה שיר שהרבה שרים אותם. אני הכי אוהבת בפסח את המתנות, ואני מאוד רוצה לקבל קופסה עם שוקולד וכל מיני הפתעות קטנות בתוך הקופסה. אני רוצה שהארוחה תיגמר, ואחרי הארוחה אנחנו פותחים את המתנות. בליל סדר אני רוצה לשבת ליד והדודה שלי שקוראים לה צורית. אני מאחלת לכל מי שעושה ליל סדר חג שמח וליל סדר טוב. סתיו, את יודעת, סיפור יציאת מצרים הוא ממש מעורר השראה. את מתכוונת באמת או שאת סתם צוחקת? לא, באמת, באמת. גם אני אפילו לפעמים מרגישה קצת כמו עם ישראל. למה את מרגישה כמו עם ישראל? כי גם אני לכודה תחת שלטון של מלך עריץ, שלא נותן לי לעשות מה שאני רוצה. על מה את מדברת, טאטה? איזה מלך? את, כמובן. את כמו פרעה. לכן הזמנתי את היחיד שיוכל להוציא אותי מהמצב הקשה שלי, משה רבינו. נעים מאוד. משה? ממשה בתיבה? נעים מאוד. לכן מה לדבר איתו? הוא בא כדי לשחרר אותי ממך, נכון מושיקו? באתי לייעץ ולספר את סיפורי. אני מקווה שהוא יוכל לעזור במשהו. נשמח לשמוע, למרות שקשה לי להאמין שהוא יעזור. אתה מבין, טאטה חושבת שהיא עם ישראל ואני פרעה, אבל זה לא ממש מדויק. מדויק מאוד. תגיד, משה, איך שחררת את עם ישראל ממצרים ומפרעה? זה באמת היה לא קל. לא קל בכלל. כמובן שאלוהים היה איתי לאורך כל הדרך. אבל אני לא אשכח את היום ההוא שבאתי לפרעה, והוא היה מלך אדיר, כן? ואני, מה? סתם בחור מגמגם. אבל לא יודע מאיפה היה לי את האומץ, אמרתי לו, שלח נא את עמי. זה הכל? זה לא בעיה. מה פתאום זה הכל? זה לא הרשים את פרעה. אז הפכתי את המטה שלי לתנין. נו,
טאטה, נראה לך שדבר כזה את יכולה לעשות? עוד אין לי מטה קסמים, אבל ברגע שיהיה לי אני אתחיל להתאמן. זה לא מספיק להפוך מקל לתנין. צריך שהוא יהיה התנין הכי ירוק והכי חזק. התנין שיוכל לגבור על כל התנינים המתחרים. וואו, ומה עוד? אחרי שפרעה לא השתכנע מהתנין שזכה לו על רצפת הארמון, הפך המטה שלי את מי היאור הצלולים לדם אדום. הדגים מתו, ולמצרים לא היה מים לשתות. ואחר כך הוריד אלוהים גשם של צפרדעים מהשמיים, שקרקרו וקפצו בכל מקום. הארץ מלאה הייתה ביצורים הירוקים האלה איפה שלא הסתכלת. למצרים היה קשה אפילו ללכת בלי לדרוך על צפרדע. אוי, זה נורא. כן, זה היה מגעיל למדי. ומה עוד? טוב, היו עוד 8 מכות שנחתו על מצרים לפני שפרעה שחרר את עם ישראל אל המדבר, אבל... מה? לא נראה לך שאני יכולה להוריד צפרדעים מהשמיים? אני לא מזלזל בכוח שלך כמובן, אבל אני לא בטוח שאת בדיוק במצב שבו היו עם ישראל במצרים. נראה לי שיש לך פה עסק עם פרעה אחר לגמרי, ולכן גם דרך ההשתחררות שלך צריכה להיות אחרת. איך? קודם כל עלייך לדמיין את החופש שלך. למה את זקוקה לו? מה תעשי בו? את יודעת, חופש יכול להיות גם קצת מאיים. זה לא בעיה. אני אעשה עם תוכנית רדיו משלי, לא, תוכנית טלוויזיה, או קולנוע. בסדר. עכשיו, בואי נסתכל על הפרעה שלך ונחשוב. מה אתם מסתכלים עליי ככה? מה, יש לי איזה לכלוך על הפנים? מה זה? אכן, מקרה קשה לפיצוח. אני חושב שיש לי רעיון. סליחה, סתיו, את מוכנה רגע לשים ידיים על האוזניים? לא ממש, אבל בסדר. כן? זה לא מקרי שיש לה שיער ארוך ופזור. זה מזמין רק דבר אחד, קשרים בשיער. הגודל שלך מושלם למשימה. כל שעלייך לעשות הוא להתגנב מאחוריה ומצדדיה, ולעשות לה קשרים בשיער. את חושבת שתעמדי במשימה בלי בעיה. אם כן, סתיו, כיצד את מציינת את יציאתנו ממצרים? טוב, תשמע, אני כמו כל עם ישראל אשב ליד שולחן הסדר אצל סבא וסבתא שלי, וארגיש כאילו אני בעצמי יצאתי ממצרים. אני מוכרחה להגיד לך, אדון משה, מה שעשיתם שם במצרים זה היה פשוט אירוע מיוחד במינו, מדהים בצורה מרגשת. תודה רבה. למרות שתדעי לך שאנשים משתחררים משוביהם כל יום, כל רגע מסביב לעולם. לא צריך להסתכל בהיסטוריה כדי לראות שישנם עבדים, וחלק מהם בדרכם מצליחים להשתחרר ולזכות בחופש. סליחה רגע, זה ממש מעניין, אבל ראית אולי את טאטה? אני ממש פה על הראש שלך, בין כל הקשרים. טאטה, מה עשית? הפכת את כל השיער שלי לקשר אחד. תפסיקי, תרדי מהראש. שלחנה את עמי. רדי לי מהראש, מכשפה משוגעת. רק אם תגידי שאת שולחת את עמי. בסדר, שולחת. את והעם שלך יכולים רק לרדת לי מהראש? ניצחתי וניצחתי. ראית אותי, משה? ראית? משה? היי, הוא הלך. טאטה, זה היה משה רבינו. את חושבת שאין לו דברים יותר חשובים לעשות מלראות אותך רוקדת לי על הראש? אבל זה היה ריקוד הניצחון שהמצאתי לבד. תרקדי אותו שוב בסוף התוכנית. עכשיו, בבקשה, בואי תעזרי לי להסתרק. ערוץ הנחל, גלים שופע, הומה החורש, חדב השופע, מוריק הנוף, שדות לרוב, צבעונים עלו בעודם חן בנקיקים, בעמקים פרחי נוי זה לזה ישוררו, שלום שלום, האח אביב היום. עלה הגשם, חלף
עכשיו נשמע איך המשפחה של יותם חוגגת את ליל הסדר. שלום, קוראים לי יותם בר-לב, ואני בן 11. אצלנו בבית חוגגים את סדר הפסח של סבא וסבתא. אצלנו המבוגרים מחפשים את האפיקומן, והילדים מחביאים אותו, שאצל רוב המשפחות זה הפוך. אחד מהנועלים הוא שעל כל צלחת כתוב שם של בעל המקום, והשם מאויר. כל אחד מכין מתנות שונות ועובר לכל צלחת ומניח אותם. אצלנו הילדים הכי קטנים הם בני 2 או 3. אצלנו גם בסדר אין מקומות קבועים, וזה סדר של כל משפחה מורחבת. המאכל האהוב עליי זה לשון, שסבתא שלי מכינה נהדר. כל אחד מכין מאכל מיוחד שהוא יודע לעשות טוב. אצלנו תמיד יש שולחן מאוד מאוד ארוך, וכל אחד יש לו צלחת שלו, אבל וכמו שהשולחן ארוך גם יש מספר רב של צלחות. טאטה, אולי את רוצה שנקרא איזה קטע קטן מהאגדה? לא. למה? בשביל להיכנס לאווירת החג. טוב, בסדר. אז אני אקרא משהו. היה אחד שאינו יודע לשאול, ואז 4 אמהות שאלו אותו, מה נשתנה? ואז הם שתו את כל היין מהכוסות של כל מי שישב ליד השולחן, ואליהו הנביא אמר, גם אני רוצה להיות מלך ישראל. טאטה, נראה לי שאת קצת מערבבת. אולי בכל זאת נשמור את החלק של האגדה לאלו שמבינים בזה. רעיון טוב. היי בוג'ה. בוקר טוב. בוקר טוב לבנימין יוגב בוז'ה, שגר בקיבוץ בית העמק, ועובד במכון הקיבוצי לחגים בבית השיטה, והוא באמת מבין באגדות. בוקר טוב בוז'ה. בוקר טוב, שבת שלום ועוד מעט חג שמח. אז חג שמח גם, ובתור התחלתית אתה חייב להסביר לנו מה זו הגדה. הגדה זה אוסף של הרבה מאוד סיפורים, שירים, מדרשים, אכילה, טעימה, סימנים רבים, שבהם אנחנו נזכרים בסיפור של יציאת מצרים. וליל הסדר והאגדה שנקרא יהיו תמיד באביב. אז הגדות יש רק בפסח. הגדות יש רק בפסח, ואולי עוד דבר קטן. בהגדה ובסדר יש סימנים. למה קוראים לערב סדר? למה? יודעת? לא. כי יש בו סימנים, ושמו אותם בחרוזים שלא נשכח אותם. את רוצה שאני אציין אותם במהירות? 15 סימנים. קדש ורחץ, קרפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצא, מרור כורך שולחן עורך, צפון זה אפיקומן אגב, ברך הלל נרצה. לא הבנתי כלום. באיזה שפה זה? זה היה בשפה עברית ברורה, ואם תתני לי זמן אני אסביר לך כל סימן. אבל למה אנחנו מחכים לפי דעתך? לאפיקומן. למה גונבים אפיקומן? כדי שהילדים לא יירדמו. כי אם תחשבו דקה ילדים, עיקר הסדר שאתם תהיו שותפים, מעוניינים. וצריך, רוצה אני להזכיר לכם, לא לשכוח שאם מבטיחים מתנה, אחרי שאתם נותנים את האפיקומן, לקבל אותה. כי אם לא, בשנה הבאה אל תחזירו את האפיקומן. בדיוק. בוג'ה, למה צריך בעצם את ההגדה הזו לליל הסדר? כדי לזכור מעשה שהיה לפני הרבה שנים, והוא משמעותי לכל אחד מאיתנו עד היום. אבל יש עוד דבר אחד מאוד חשוב בליל הסדר, והרבה אנשים לא חושבים עליו. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. את זה הבנת? אני לא יצאתי ממצרים. אז אני, כן, כל הנקודה היא שבעזרת הסדר הזה, המרור והחרוסת והאגדה והמצה, את תרגישו כאילו את יצאת ממצרים. רגע, אם אוכלים מרור ושותים 4 כוסות יין, בסוף חושבים שיצאת בעצמך ממצרים? תראי, בעצם היה יותר טוב ללבוש בגדי עבודה, לצאת החוצה ולעבוד בפרך. אבל אני אומר שאנחנו לא נלך לעבוד בתית ובטבן, אז אנחנו לוקחים סמל. ובהרבה דברים בחיים, דרך סמל, אנחנו מכניסים משהו לפנוכו שלנו, לתוכנו.
וזה, בואו נחשוב, אנחנו לא רוצים להיות עבדים. יתרה מזאת, אנחנו לא רוצים להיות אדונים לעבדים אחרים. וכל הערב הזה, לזכור את העבר, משל לפני המון שנים, אבל גם לחשוב על ההווה. אני לא אהיה עבד יותר, ולא אהיה אדון לעבדים אחרים. אילו סוגים של הגדות יש? המון סוגים. זה הספר שהדפיסו אותו הכי הרבה פעמים, חוץ מהתנ"ך. לסיום, תספר לנו איפה אתה מתכוון לעשות את ליל הסדר שלך. אני מתכוון לעשות השנה את ליל הסדר שלי בקיבוץ שלי. אנחנו נהיה 500 איש, עם שירה, עם הבאת העומר, עם קצת הצגות, המון שירים, המון חידונים, מטמון, אפיקומן והרבה סימנים, ולא לשכוח את יציאת מצרים אז והיום. בנימין יוגב בוג'ה, ממכון החגים בבית השיטה, תודה רבה. תודה, וחג שמח. וחג שמח ושקט לכולנו. ואחלה לגדיה, דזך בנבה מתרי זוזדי, ואת שונרה, ואחלה לגדיה, דזך בנבה מתרי זוזדי, חד גדיה. חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, דזך בנבה מתרי זוזדי, חד גדיה, חד גדיה. אפשר כבר? עוד לא. נו, אפשר כבר? עוד לא, ואל תפקחי את העיניים, אל תציצי. אני לא מציצה. אפשר? כן, עכשיו אפשר. איפה זה יכול להיות? אולי מתחת למפה? מה? מה פתאום מתחת למפה? איזה רעיון דבילי. אל תחפשי שם. אולי תחפשי במקום אחר. טוב, זה באמת רעיון מוזר להחביא אפיקומן מתחת למפה של שולחן. אולי מתחת לשולחן? היי! מה? מצאת? מצאתי, אבל לא אפיקומן. ברור שלא אפיקומן, כי לא החבאתי אותו מתחת לשולחן. מצאתי גדי. גדי? מה אתה עושה פה, גדי? מתחבא. ממי אתה מתחבא? מהחתול. אין פה שום חתול. אז טוב שאני מתחבא פה. הוא רוצה לאכול אותי. מי זה החתול הזה? אני אראה לו. לא יודע מי הוא. לא ראיתי אותו אף פעם, אבל שמעתי עליו. ושמעתי שהוא רוצה לאכול אותי. כי אני הגדי האחד, החד גדיה. כמו בשיר. מה זה? מה אתה צועק? חתול, מה אתה עושה פה? אני מתחבא מהכלב. כלב? אין פה שום כלב. נכון מאוד, אין פה שום כלב. אתה בעצמך כלב. אל תגלי, שהמקל לא ישמע ויבוא להרביץ לי. המקל? מה קורה פה? הכלב בטח מתכוון למקל הזה. אל תיבהל, זה רק המטה קסמים שלי. כן, אני בכלל מטה קסמים, לא מקל. שמעת אש? אל תשרפי אותי, אני רק מטה קסמים. אש? איפה האש? כאן, אבל אל תגלו שהמים לא ישמעו ויבואו לחבות אותי. תיזהרי רק לא לשרוף לנו את האולפן. תראי סתיו, גם שם על המדף מתחבא משהו. מה זה? זה דלי. אנחנו פה, בפנים, בתוך הדלי. מה אתם אומרים על המחבוא שלנו? נכון שהשור לא יגיע לכאן? שור לא יצליח להיכנס לאולפן הקטן שלנו. אל תדאגו, מים. הוא יצליח אם הוא שור כמוני. שור קטן. שור עגל. איך הצלחת להיכנס לארון? צא משם בבקשה, אתה דורך לנו על התקליטים. אבל הוא יתפוס אותי. השוחט יתפוס אותי ואני אצא מהמשחק. מה קורה פה? כן. שלום, אני השוחט. סליחה על ההפכה, אבל מישהו ראה פה שור? לא, איזה רעיון דבילי, למה שיהיה פה שור? כן, האמת זה באמת רעיון דבילי. אני פשוט קיוויתי שאני אוכל להתחבא פה. אתן מבינות, מלאך המוות מחפש אותי. בטח, בוא תיכנס. תודה רבה. אני רואה שקצת צפוף פה. כן, ממש צפוף פה, וכולם מתחבאים. זה המשחק מחבואים הכי משונה שראיתי בחיים שלי. הלו? שלום, מדברת אמא של מלאך המוות. רציתי להגיד לכל החברים שלו שקראתי לו הביתה לאכול ארוחת בוקר, ושאם הם רוצים שיבואו גם וימשיכו את המשחק אחר כך. יש גם מבטקים. טוב, הלכו. נמשיך לחפש את האפיקומן? אולי עדיף לא לחפש יותר מדי. מי יודע מה נמצא?
חד גדיה בחצרנו, גדי קטן לבן וצח, חתלתול על מפתננו, איזה מותק חם ורח, וכלבלב יש בארסל, ומקלות כביסה בסל, ובאח האש תנוע מול ביתנו מי מבוע. חד גדיה, הוא אמת ולא בדיה. חד גדיה, הללו הללויה. חד גדיה, הוא אמת ולא בדיה. חד גדיה, הללו הללויה. הפרה גואה ברפת, השוחט שובת לעד, ובין ערוגות הלפת אף מלאך גואל נחמד, והאל מעל יושב מתבונן לו וחושב, נחת ושלום להם פה, כמה שמשעמם פה. חד גדיה, הוא אמת ולא בדיה. חד גדיה, הללו הללויה. חד גדיה, הוא אמת ולא בדיה. חד גדיה, הללו הללויה. שמש פז מעל זורחת, דובדבן כברת דבש, איך בראנו כאן ביחד את גן עדן מחדש, עם הכבש גר זאב ועם גדי נמר יושב, ואנחנו עם השחר אל הטוב נקיץ ביחד. חד גדיה, הוא אמת ולא בדיה. חד גדיה, הללו הללויה. חד גדיה, הוא אמת ולא בדיה. חד גדיה, הללו הללויה. ומי עכשיו? לא יודעת, מי עכשיו? עכשיו שחר שמספרת על הסדר שלה. שלום, קוראים לי שחר כהן ואני גרה במצפה הילה ואני בת 8. אנחנו השנה נוסעים לבולגריה ואנחנו לוקחים איתנו אגדות ומצות, ואנחנו נלך לסופר ונקנה יין, ואז נערוך שולחן ונשיר שירים פסח ונקרא את האגדה. נמצא את האפיקומן, ומי שימצא את האפיקומן יקבל גבינה בולגרית. אני נוסעת לבולגריה כי אנחנו נוסעים לחופש, ואני נוסעת איתי עם אחותי, עם אבא שלי ועם אמא שלי ועוד כמה חברים. אף פעם לא הייתי בבולגריה ונראה לי שיהיה כיף. אני מאחלת לכולם חג שמח וליל סדר שמח. עכשיו נדבר על משהו אחר לגמרי. לא פסח ילדים ולא שמסח ילדים. עכשיו אנחנו עומדים לדבר על דברים אחרים לגמרי. אז תשכחו מהחג הזה ומכל השטויות שלו. מה נדבר עכשיו? מה? עכשיו פסח. אז אנחנו נדבר על פסח. כבר נמאס לי לדבר על פסח ולשיר על פסח ולחשוב על פסח. למה יש כל כך הרבה חגים בכלל? חגים הם חלק מהמסורת שלנו, אבל יש לי רעיון. בואי נשאל את הילדים, מה הם אומרים? למה בעצם צריך חגים? חגים זה בשביל לחגוג את כל הניסים והנפלאות שהיו לנו, וגם ליהנות חוץ מיום שבת, כי יש רק יום אחד בשבוע
שאנחנו נפגשים עם כל המשפחה ואנחנו יכולים ליהנות. אז חגים זה גם בשביל החופש וגם בשביל לחגוג את כל הניסים והנפלאות. זה חופש. ואולי יש גם חגים עצובים, ואז נזכרים בהם איך היה לנו עצוב. שזה יהיה המון המון כיף במקום כל הזמן להשתעמם. שיש דברים שקרו פעם, ועל הדברים האלו חוגגים כל מיני חגים. כי ככה אתם יכולים לשאר עם ההורים שלכם לפעמים. יושבים ליד השולחן ואוכלים, ואז בינתיים סבא מחביא את האפיקומן. בפסח אני אוהבת שיש את המצות, בגלל שאני אוהבת לאכול אותם. אני אוהבת את ליל הסדר, כדי שיהיה מנהגים בכל ארץ וארץ. ושנזכור את מה שהיה פעם, על כל הניסים והנפלאות, וגם חשוב בשביל ליהנות עם המשפחה. הקומקום האדום מקשקש לו כל היום, מקשקש לו כל היום, מקשקש כל היום, והסיר הירוק מתגלגל לו מצחוק, מתגלגל לו מצחוק, מתגלגל. תמיד שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. תמיד שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. המזלג השובב מדגדג את הכף, מדגדג את הכף, מדגדג את הכף. והסכין הגיבור מתעמל בכיור, מתעמל בכיור, מתעמל. תמיד שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. תמיד שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. המחבת הגדולה מספרת בדיחה, מספרת בדיחה, מספרת בדיחה. והספלים הכחולים צוחקים חככה, צוחקים חככה, צוחקים. תמיד שמח במטבח, שמח במטבח, שמח במטבח שלנו. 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 טאטה? מה? טאטה? את רואה מה קורה שם? את ראית איך הדלת נפתחה פתאום מעצמה? זאת רק הרוח פחדנית. מה? משהו מאוד מאוד מוזר קורה פה. את רואה את הכוס עם היין? כן. טאטה, אני לא מאמינה. תראי, היין נעלם. וואו, זה כאילו מישהו בלתי נראה שותה מהיין הזה. היי, סתיו, אולי זה... נו, איך קוראים לו? זה, איך קוראים לו? נו, הנביא. כן. ליהוה? משהו דומה לזה. לא. קוראים לו משהו עם ענבים. הנה, תשאלי את אברי, הוא בטוח ידע. את יודעת מה טאטה? בטח יש לו על זה איזה סיפור. מעשה באליהו הנביא.
אין נביא בישראל העשו כל כך כאליהו הנביא בליל הסדר. הרי עליו לבקר אצל כל היהודים שבעולם, ובמשך זמן קצר מאוד מאוד. ובאמת מזל הוא שבאמריקה עורכים היהודים את הסדר בבוקר, כלומר, שם כמובן ערב, אבל אצלנו כבר בוקר. עם כה ועם כה, מזל גדול יש לו לאליהו הנביא, שאם לא כן, אולי לא היה מספיק כלל לבקר את כל בתי היהודים, פשוט מחוסר פנאי. ואז היו יהודי אמריקה נעלבים. ובצדק. ואכן, בשנה שעברה קרה לאליהו הנביא מקרה בלתי נעים עד מאוד, מפני החיפזון הזה, והמעשה היה כך. משבא הערב יצא אליהו הנביא כדרכו שנה ללכת מבית לבית. ולכל בית שבו ערכו את הסדר נכנס, רואה ואינו נראה, החזיק בידו הסמויה את זקנו הלבן והסמוי, ושתה טיפ-טיפה מכוסו שלו, מכוסו של אליהו הנביא. כמה ילדים שעיניהם חדות מאוד ראו לפעמים כי היין שבחוסו מתמעט קצת. וכמובן ילד הרוצה לראות את הדבר הזה מוכרח להשגיח היטב היטב, כי כבר אמרנו שאליהו הנביא אינו שותה הרבה אלא טיפ-טיפה מכל כוס. אך גם אם כך, גם אם אינו שותה בכל בית אלא טיפה אחת בלבד, הרי שבסופו של דבר מצטרפות הטיפות הרבות האלו לחשבון גדול של אלפי רבבה. וטיפות אלפי רבבה הן הרבה מאוד. וסתם אדם אין בכוחו לשאת כל כך הרבה יין. אך אליהו הנביא אינו סתם אדם. פעם בפעם, כשנתעייף מן הביקורים ומן השתייה, היה יושב לנוח מעט וקורא בהגדה של פסח. וכך, היה יושב לו באיזה מקום, רואה ואינו נראה, ומתבונן איך חוגגים יהודים את ליל הסדר. ומה נהנה בראותו שהגדולים והקטנים שמחים, ושמח גם הוא בשמחתם. הבית שבו נח אליהו הנביא בשנה שעברה, היה אולי אחד הבתים מן האלף השלישי או הרביעי בבתים שביקר בהם. אך דווקא זו הייתה הצהרה, לא זכר אליהו אחר כך בדיוק מספרו של אותו בית. ישב לו שם בקצה הספה, הוציא את ספר ההגדה וקרא בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב, מעם לועז. אחר כך סגר את הספר שאיש לא ראהו ושם אותו על גבי הכיסא מתחת לקר. והרי דווקא שם, על אותו כיסא עצמו, היה חבוי האפיקומן. אחר כך, כשכבר התכונן ללכת הלאה, לקח את ספרו, ולא השגיח כלל שעם הספר לקח גם את האפיקומן. ויצא לו בשלום, וביקר עוד אלפים רבים של יהודים בעולם. והנה, כאשר עייף שנית, וישב לו בבית אחר לנוח ולקרוא בספר ההגדה כדרכו, ראה כי מצא בידו. מיד הבין כי אפיקומן הוא. אוי לי, קרא אליהו הנביא בליבו, וחיש מהר על השמיימה להתוודות שם על המעשה הרע שעשה בשוגג. הרי מעודו לא קראו כדבר הזה, והוא התרגש מאוד. ואין פלא, שהרי בלי אפיקומן אי אפשר לסיים את הסדר. ושנה שלמה ישבו שם האנשים ליד השולחן, ויחכו עד שישוב אליהו ויחזיר להם את האפיקומן. מה לעשות? ובבית ההוא שבו קרה המקרה הייתה התרגשות גדולה מאוד. יעל, ילדה בת 3, ועמי, אחיה בן 4, חיפשו את האפיקומן, ולא מצאוהו. עמד אבא ליד הכיסא, הרים את הקר ואמר וחזר ואמר לאמא 100 פעמים. עוד לא קראני כדבר הזה. פלא, בכוונה שמתי כאן את האפיקומן שיהיה לילדים קל יותר לגנוב אותו. ואמא השיבה לו, ואולי בכל זאת שכחת ושמת אותו במקום אחר? אך אבא התרגז וקרא, הרי לא השתגעתי. אני אומר לך, כי בכוונה שמתי אותו דווקא במקום הזה. אבל לא ייתכן שנעלם, אמרה האם. אבל יעל הייתה ילדה חכמה ואמרה, כנראה שאליהו הנביא לקח אותו. אחזתה אמא בסנטרה ושאלה, האם את חושבת שאליהו הנביא רוצה לבקש מתנה? כן, אמרה יעל, ואומנם האמינה שרוצהו. ואותה שעה, עמד אליהו הנביא לפני כיסא כבודו של ריבונו של עולם, וראשו מושפל כי נזף בו האלוהים. למה עשיתיך נביא אם אינך יכול להינבא ולהגיד לי מה יהיה אתה? המחשבה הזאת, אף על פי שהייתה כל כך פשוטה, לא עלתה כלל על דעתו של אליהו. הוא נאנח הנחה של רווחה, הודה לאלוהים על העצה הטובה שיעץ לו, ומיד התנבא ואמר שימצא את הבית ויסדר את כל העניין, ויצא לאמריקה לסדר שם את כל ביקוריו. וכך חשב בליבו, אם המשפחה שממנה סחבתי את האפיקומן, משפחה אדוקה היא, יחכו. ואם אינם אדוקים כל כך, ודאי כבר שכבו לישון.
רק למחרת בערב חזר אליהו הנביא לארץ ישראל ובא לבית שבו קרה המקרה. המשפחה ישבה אל השולחן ואכלה ארוחת ערב. ואף על פי שלא היה עוד סדר, ראה אליהו הנביא כי בצידו של אבא עמד כיסא נוסף, ועליו בובה, ועל הבובה פתקה לאליהו הנביא בעד האפיקומן. שמח אליהו הנביא, לקח את הבובה והלך לו. חשב בליבו, בשנה הבאה אביא את הבובה הזאת לאחד הבתים שבהם אין לאבא ולאמא כסף לקנות לילדים מתנת אפיקומן. ובאמת, כך עשה השנה. שאלונה את הילדה שקיבלה השנה בובה יפה מאליהו הנביא, והיא תספר. אנחנו מנקים את העולם, המון דברים זורקים לפח. כשהאביב יבוא אז הוא נמצא עולם נקי ומצוחצח. מעבררים היטב את האוויר, שוטפים במים את הים. אם ישאלו אתכם תגידו שכאן מנקים את העולם. מנקים ומבריקים ומברישים ומחדשים ומחפשים ומייבשים. חיים קשים מנקים ומבריקים ומברישים ומחדשים ומחפשים ומייבשים. חיים קשים, אנחנו מנקים את העולם. מה אני רואה פה? נראה לי שזאת מצה, או בעצם אפיקומצה. מצאתי את האפיקורמן שהחבאת. אוי, לא ציפיתי שאת תמצאי, ציפיתי למצוא אותו בעצמי. רק חיכיתי לרגע הנכון. אז לא היית צריכה להחביא אותו מול האף שלי מתחת למיקרופון. חשבתי שזה מקום מצוין, למה שתחפשי מתחת למיקרופון? זה בגלל שאני החפשנית הכי טובה בעולם. אני בטוח גם אמצא את ליליק היום בערב בתחרות הצפרדע. אני גם רוצה לחפש את ליליק. את לא יכולה. טוב, עכשיו נראה לי שמגיע לי איזשהו פרס או מתנה, לא? את צודקת. אז איזו מתנה את רוצה? אוי, זה ממש קשה, אני לא יודעת, אני ממש רוצה. אולי, אני רוצה את הכל. אי אפשר הכל. אי אפשר הכל. אני מציעה שתחשבי קצת בזמן שנשמע את נדב מספר על איזה סדר עושים אצלו בבית, ותכף תספרי לי מה בדיוק את רוצה. שמי נדב סיני, אני לומד בכיתה ג'. בשנה הזאת אנחנו הולכים לדודים שלי, אבל יש לי משהו לספר לכם. יש שולחן גדול אצל הדודים שלי, בני דודים שלי, ושולחן הוא קטנצ'יק מאוד, אבל שפותחים אותו הוא ענקי, יש לו פתיחה באמצע. ויש לי דודה שקוראים לה נוגה, שאני מאוד מאוד אוהב לשבת לידה, אני אחת מהדוד שאני הכי אוהב. יש לי סיפור על אפיקומן להגיד. סבא שלי, אבא של אמא שלי, הוא תמיד כמעט מחביא את אפיקומן באותו מקום. אבל מה קרה? מוצאים אותו, מחביאים, ואז הוא מחביא במקום אחר. דוד שלי לקח, החביא אותו במקום שהוא. חיפשנו ולא מצאנו. אחר כך הוא אמר משהו שהשמש עולה מהחלון ומאירה על הבגדים. אז פתאום באתי, חשבתי שזה, כי סבתא יש לה בחדר אמבטיה חלון גדול עם חוטים. אז היא תולה את הבגדים שלה על החוטים בשביל שהם יתייבשו בשמש, השמש בדיוק מול. יש שטיח אמבטיה, הרמתי אותו ומצאתי את המצה. אבל מה טוב אצלנו? תמיד כולם מקבלים 100 שקל, והרוב 100 שקל, וגם לפעמים 50 שקל. כולם מקבלים, לא רק מי שמצא, אבל מי שמצא שזה במקום שאפשר אחר כך לאכול, אז הוא אוכל גם את המצה. אני הכי אוהב 6 מצות מצפות בשוקולד. אז בפעם הבאה אני אגיד לכם עוד כמה סיפורים. טאטה, לדעתי שוב, כהרגלנו כל שבוע, הגענו לסוף התוכנית. ובהתחלה של הסוף את יודעת מה חייבים? מה? לדבר על תחרות השירים. כבר מדגדג לי להודיע שהתחרות ממש בשבוע הבא, ושנזמין לכאן ילדים לתוכנית מיוחדת. אז כמה מכם, שם בבית, מתוך כל הילדים כולם שהשאירו לנו שירים, כמה מכם יגיעו אלינו ממש בקרוב לתחרות השירים הגדולה של תיבה מזמרת, וסוף סוף נדע מי ניצח. סתיו,
פתאום יש לי רעיון מה אני רוצה מתנה לאפיקומן. מצוין, מה? אני רוצה לזכות בתחרות השירים. בתחרות השירים? את לא יכולה. כן, זה מה שאני רוצה מתנה, על זה שמצאתי את האפיקומן, ואין לך מה לעשות. טאטה, אבל הבטחנו לילדים. ילדים חידודים. מה? ילדים שמידודים. טאטה, זה לא יפה. נו, אבל נורא רציתי. אני יודעת, אבל בטח תמצאי את לוליק היום בערב, וזה גם סוג של לזכות. קוראים לה ליליק, נכון. תחשבי על איזה משהו שאת רוצה. אולי מטאטא חדש או גור של הטלף שתוכלי לאלף. אז את יודעת מה, סתיו? אני אחשוב ואספר לך בשבוע הבא, בסדר? בסדר גמור. תוכלי לספר לי ולכל הילדים שיהיו אורחים שלנו. טאטה. מה? כמעט שכחת את ריקוד הניצחון מקודם, אבל טאטה? לא על הראש שלי הפעם. בסדר. ריקוד ניצחון. ניצחתי את פרעה האכזר. 1, 2, סיכול לפנים וקפיצה. מדהים. תודה. טוב, אז אפשר כבר לומר תודות. כן. תודה לכל האורחים שלנו שהשתתפו בתוכנית. תודה, ועכשיו תהיה פה רשימה ארוכה. לרבית בן זאב, יוחאי הורוויץ, פרדריק, נועם גלזר, ברק איצקוביץ', נעים שטיין, יותם קמפלינסקי ודניה פלמון, שהיו כולם חייתיים במיוחד. תודה לירון דרור ואהוד גרף על משה רבנו. תודה לאמליה רוזן שערכה את המוסיקה, לאברי גלעד על הסיפור, ולישראל ברייט על שיר הפתיחה והסיום. תודה לטכנאיות גלי צהל, עירית ליאור ודניה פלמון. ורגע לפני הסוף, לכל מי שסקרן לראות איך טאטה נראית במציאות, וכמה המצנפת שלה ארוכה ומחודדת. אפשר יהיה לפגוש אותנו מסתובבות ומקליטות ילדים וסיפורים ובדיחות ושירים והפתעות וקרקועים ביום שני הקרוב בפסטיבל להצגות ילדים שיערך בחיפה. אז אולי נראה אתכם שם. ובינתיים, שיהיה חג שמח ונפלא, עם המון משפחה, והמון חגיגיות, והמון פסח. נפרדות מכם, תמר הוכשטטר. מצות זה מגעיל. ואני, סתיו פלטי נגב. שבת שלום. שבת שלום. מהי תיבה מזמרת? מה טיבה ובמה כוחה? בשעה שפותחים אותה לו רק סרט, כל זמר עולה מתוכה, כי חבוי בתוכה מנגנון זעיר, הנאור בסוף המכסה על ציר, ובכוחו מתחילה לזמר ולנגן היא, אכן כשמה